טוב, שלום לכולם. אנחנו שמחים שאתם כאן איתנו. לא נהיה ישראלים ולוקחים הזמן, שינוי, כי אנחנו רוצים לכבד את הלוח הזמנים של כולם. שמי תחיה, אני מנהלת את מרכז המחקר הישראלי לתחבורה חכמה. בראש המרכז עומד פרופסור יורם שיפטן, שלצערו ולצערנו נבצר ממנו להגיע לכאן היום. אז, אבל הוא שלח את ברכתו, והוא היה שותף גם לארגון של המפגש הזה. אז בעצם מה שאנחנו עושים היום, אנחנו כל שנה עושים מפגש של חברי הוועדות המקצועיות של המרכז, יש לנו 9 ועדות מקצועיות במרכז, שבעצם מכסות את כל התחום הרחב של תחבורה חכמה. כל ועדה מובלת על ידי חוקר בכיר במוסד אקדמי בישראל, ארל שמארח אותנו כאן היום במכללת אפקה, פרופסור ארל אבינרי מוביל את ועדת התנהגות משתמשי הדרך, אבל יש לנו כמו שאמרתי 9 ועדות מקצועיות, והחוקרים שמובילים אותם משבעה מוסדות אקדמיים בישראל, ובעצם המפגש הוא מפגש חברי הוועדות המקצועיות שבעצם נמצאים שם נציגים מהאקדמיה, התעשייה והמגזר הציבורי. אנחנו כמרכז מעודדים וממנפים מחקרים שיתופיים, זאת אומרת, בין מגזרים, בין תחומיים, וחשוב לנו הממשק הזה, וחשוב לנו הדיאלוג הזה, וחשוב לנו שיתוף הפעולה הזה. וזאת הסיבה גם שאנחנו חשבנו לעשות את האירוע הזה יחד עם ISERD, המנהלת של המו"פ האירופאי, מול הקולות הקוראים האירופאים. אז בעצם המטרה שלנו היום במפגש הזה הוא לגבש קבוצות של חוקרים, וכשאנחנו אומרים חוקרים זה לא רק מהאקדמיה, גם בתעשייה וגם במגזר הציבורי, יש מו"פ, יש R&D מה שנקרא, והכוונה שלנו בעצם ליצור כאן הזדמנויות לגיבוש של קבוצות חוקרים מול כל קורא אירופאי. אז בעצם אנחנו מתעסקים כמובן רק בתחום, רק במרכאות של תחבורה חכמה, שהוא תחום מאוד מולטי-דיסציפלינרי, מאוד מתפתח. אולי עם המיקרופון שינו קצת יותר טוב. אוקיי. איך פותחים אותו? שומע? אוקיי, אז אני אדבר עם זה. אז בעצם המטרה שלנו זה לגבש קבוצות מחקר מול הקולות הקוראים האירופאים, כשבעצם המטרות שאנחנו נתמקד בהן במפגש הזה, זה דבר ראשון, נכיר קולות קוראים של הורייזן 23-24. עכשיו, זה לא כל הקולות הקוראים בתחום של תחבורה חכמה, חשוב לי להסביר לכם איך בחרנו אותם. אז אותם 9 מובילי ועדות מקצועיות שיש לנו במרכז, בחרו כל אחד מהם 3 קולות קוראים, מתוך מספר הקולות הקוראים הבאמת גדול, ובעצם יצא לנו רשימה של דבר ראשון 3 קולות קוראים שנתמקד בהם היום בשולחנות העגולים, שהם בעצם קולות קוראים שעלו פעמיים או 3 במה שה... מובילי הוועדות המקצועיות בחרו. זה אומר שבעצם הם פונים לקהל רחב שיושב כאן באולם. בנוסף, היו קולות קוראים שעלו פעמיים בערך, והם בעצם נמצאים ברשימה של כל 10 קולות קוראים. אם אתם הסתכלתם, אנחנו שלחנו בהרשמה גם לינק למסמך, שהיה בו תקציר בעברית של 10 קולות קוראים. דבר ראשון, תודה רבה למנהלת ISERD שבעצם תרגמה ותמצאתה את הקולות הקוראים האלה, כי אנחנו יודעים שזה מאוד מרתיע לקרוא את כל המסמכים האלה, ובעצם הם עזרו לנו לידד את הקולות הקוראים עם הקהל הרחב כאן. אז בעצם יש מסמך שיש שם עמוד אחד שמתאר בעברית כל קורא. ובעצם מה שאנחנו נעשה, נכיר אותם. חגית מ-ISERD תציג כאן את הקולות הקוראים האלה, תיתן טיפים איך לגשת אליהם.
המטרה הראשונה שלנו זה שתכירו את הקולות הקוראים האלה. אבל שוב אני אומרת, יש עוד קולות קוראים של תחבורה חכמה שלא נגענו בהם, כי אנחנו לא יכולים לגעת בהכל. הדבר הנוסף זה בעצם לתת לכם יתרון יחסי, נקודת פתיחה גבוהה יותר, לגשת לקולות קוראים של האיחוד האירופי, לנו כישראל לתת את נקודת הפתיחה הגבוהה הזאת, ואת זה בעצם אנחנו עושים משני היבטים. אחד, הנטוורקינג, אתם נמצאים כאן, לכל אחד יש את התו, את הטאג, כתוב השם שלו ומאיפה הוא. הקולות הקוראים האירופאים הם מתמקדים גם בשיתופי פעולה. אז חשוב שתדעו מאיפה אנשים מגיעים, מה מעניין אותם, זאת אומרת, האנשים שמייצגים ארגונים ובעצם מה הארגון מעניין אותם, מה מעניין את הארגון, או חוקרים מהאקדמיה, מה מעניין אותם, כדי לייצר את הנטוורקינג הזה. הנטוורקינג הזה מביא איתו הרבה מאוד קשרים מחול, קשרים שאף אחד לא יכול לחלום עליהם, זאת אומרת, זה מדהים, אנשים כאן מקושרים בכל מיני צורות לכל מיני דברים. אז הדבר הזה מאוד חשוב לנו, ודבר נוסף זה באמת שתמצאו פרטנרים לגשת איתם לקולות קוראים של מחקר. דרך אגב, לא רק לקולות קוראים של האיחוד האירופי, גם לקולות קוראים של מחקרים אחרים, כי אנחנו כמרכז מעודדים שיתוף פעולה. אז יש כאן באולם, או נרשמו בעצם למפגש הזה, בערך חצי מהנוכחים כאן הם חוקרים מהאקדמיה, רבע מהמגזר הציבורי ורבע מהתעשייה. אז בעצם המטרה שאנחנו רוצים לצאת מכאן, מהמפגש הזה, זה בשולחנות העגולים שיהיו שלושה כרגע, אם תתגבש עוד קבוצה רביעית מסביב לעוד קול קורא, נוכל לפתוח גם חדר נוסף לשולחן רביעי, ואני אהיה, אם אתם תרצו לעשות חיבורים לקולות קוראים אחרים שלא ידונו, אז תיגשו אליי וננסה לעזור. אז בעצם אנחנו מצפים שבשולחנות העגולים יעלו רעיונות או קונספטים שבעצם ידונו מול כל קורא. שוב, כמו שאמרתי, ייווצרו כאן קבוצות חוקרים לשיתוף פעולה מחקרי מול הורייזן 23-24. ובסוף היום מה שיהיה זה בעצם הצגה של one page של הצעה לפרויקט שנדון בכל שולחן עגול, שזה בעצם יכלול את האימפקט, את היצירתיות או החדשנות של הפרויקט הזה, וההטמעה שלו, שזה שלושה אספקטים שהקולות הקוראים האירופאים מתמקדים בהם. בנוסף, לנו מאוד מאוד חשוב שזה לא יהיה משהו שהתחיל ולא קרה איתו כלום. אנחנו מודעים לזה שהוא יכול להיות שגם יש איזשהו חסם מחשבתי שנורא קשה לגשת להצליח באיסרד, ואנחנו כן מבקשים בשבילכם לצאת גם עם אקשן פלן מול כל בשולחן עגול שבעצם הציע פרויקט. אז זהו, עד כאן הפתיח שלי. אני רואה שדניאלה עוד לא הגיעה, אז בעצם אנחנו משנים את הסדר, ואני רוצה להזמין את פרופסור אראל אבינרי בעצם להמשיך מכאן, ותודה לאראל שהוא מארח אותנו כאן במכללת אפקה. תודה, תחייה. ולמי שלא פספס, זאת תחייה אלון, היא מנהלת המרכז הישראלי למחקר תחבורה. אז בהמשך תגיע לפה גם דניאלה גרה מרגליות, שהיא סמנכ"לית בכירה בנושא חדשנות ותחבורה חכמה במשרד התחבורה, אותה יחידה שבעבר הייתה משויכת למשרד ראש הממשלה, ונותנת סוג של חסות, אחד מנותני החסות לפעילות של המרכז, יחד עם ות"ת, ועדה לתכנון ותקצוב. אולי זאתי? שלום. לא. בסדר. אז קצת לגבי לוגיסטיקה של מה שקורה כאן, כי אני מניח שחלק גדול מכם זה פעם ראשונה שאתם
פה בכלל במכללת אפקה, למרות שיש כאן כמה אנשים שאני מזהה שהיו כאן בעבר. אז שמי פרופסור אראל אבינרי, אני ראש אחת הוועדות בתוך המרכז ופעיל, פה באפקה אני ראש תוכנית לתואר שני בהנדסת אנרגיה. אנחנו, החלק הראשון של היום הוא כאן בחדר הזה, התחלנו כבר התכנסות, עכשיו אנו בחלק של הברכות, ובקרוב אנחנו בסיפור הצלחה של עיריית אילת, אסף אדמון שיושב כאן, יספר לנו, שלום, יספר לנו על פרויקט, על הגשה מוצלחת עם קצת טיפים ותובנות מהכיוון שלו. אחרי זה יהיה לנו כאן את הצוות של ISERD בראשות חגית, חגית שווימר, שהיא ראש מחלקה ב-ISERD. היא תציג לנו כ10 קולות קוראים עם דגשים וטיפים ועם התמקדות על אותם 3 קולות ספציפיים. אסף אהרון הצטרף גם הוא מ-ISERD להסבר בנושא של שיתוף, מציאת שותפים בינלאומיים. אסף יושב שם מאחור, כדאי שגם תכירו את האנשים, חגית, אסף ובהמשך גם ניר, שלושתם, ניר שקד, איפה אתה ניר? גם שם ליד אסף. הם יהיו הפסיליטייטורס של השולחנות העגולים, ואחרי ארוחת הצהריים שתוגש באחד כאן באזור הטרקלין, במסדרון שממנו הגעתם, אנחנו נתפצל ל3 שולחנות עגולים, אחד מהם יהיה כאן, השני במרכז החדשנות, שזה צריך לצאת קצת החוצה, אל תדאגו, יהיו אנשים שיראו לכם את הדרך, אבל בגדול זה ירידה במדרגות החוצה למרכז החדשנות, והשלישי בחדר ישיבות הדר שנמצא בקומה הזאת, וכמו שתחיה אמרה, במידה ויהיה צורך נפתח גם עוד חדר. אז בין 2-4 אתם תונחו איך לייצר את אותו one pager עם אותם קריטריונים שאנחנו היינו רוצים לראות שמכוונים למה שהאיחוד האירופי רוצה, וב-4 אנחנו חוזרים לחדר הזה, מאיפה שלא תהיו, אתם חוזרים לחדר הזה לסיכום ולהצגת תוצרי השולחנות העגולים. חשוב מאוד שנקפיד על לוחות הזמנים, כי במקביל נערכת פה במכללת אפקה בחינה מאוד מאוד גדולה, ואנחנו צריכים לפנות את החדרים בדיוק בלוז שרשום כאן, אחרת אנחנו משבשים סדרי עולם והיקום יקרוס אל תוך עצמו. אני לא אספר על זה הרבה, כי אתם הולכים לשמוע על 3 הקולות האלה. מה שאתם צריכים לזכור זה שבסוף הדיון פה בחדר הזה תנסו להתגבש לאיזה אתם הולכים, לראשון, לשני או לשלישי. יש כאן 3, תשמעו את ההסברים. אם במקרה נורא מעניין אתכם לעשות שיתוף פעולה לא על 1 מ3 האלה, גם סבבה, יש הזדמנויות כאן עם אולי אנשים שתפגשו כאן לחבור אליהם להגשה אולי לכל קורא שלא היה כאן בפוקוס, או אולי אפילו כל קורא שלא הוצג כאן. זה בסדר גמור, זה אומר שאתם אולי גם לא חייבים להישאר פה עד הסוף, תחשבו על זה מבחינת ניצול הזמן. אנחנו כמובן נשמח אם תתכנסו לקראת 3 אלה ויהיה כאן שיתוף פעולה פורה. מה עוד רצינו להגיד? כן, רצינו לספר, איילת, איילת גלצור מובילה את האירוע הבא שלנו, הבא לטובה, בעל אופי אחר לגמרי, כנס שנתי של המרכז שמשולב יחד עם כנס הסטודנטים השלישי. אז אחת לשנה יש לנו מסורת, כן, 3 שנים כבר, אז אפשר לקרוא לזה מסורת, של כנס שנתי. הפעם הוא יהיה יאורך על ידי איילת, בואי תספרי לנו. לא אגנוב לך פוקוס. כן, באמת בשתי מילים. אז השנה אנחנו מביאים אתכם לפריפריה. יש גם פריפריה, והיא יפה והיא ירוקה וכיף שם. לא יודעת מי מכם היה במרכז האקדמי רופין, אבל מאוד נעים. אז תראה איפה אנחנו. אנחנו, זה ממש פריפריה. זהו, אז... סליחה? אני אומרת, say no more, יש פה, זהו. אז באמת, כמו שהראה לו, יש פה, הכנס שלנו התקיים יומיים, שלישי ורביעי,
סוף יוני, סוף סמסטר, אתם יודעים, אנחנו תמיד מתכנסים לקראת איך זה מסתדר עם השנה האקדמית. כמו שהראל אמר, באמת, בדרך כלל חילקנו, הכנס הזה חולק לכנס השנתי הרגיל, וכנס הסטודנטים, השנה אנחנו משלבים אותם, ואנחנו משלבים אותם לא שיש יום כזה ויום כזה, אלא באמת אנחנו רוצים לארגן את הכנס לפי נושאים, הסטודנטים וכל המרצים האחרים יהיו משולבים במושבים המתאימים. יש לנו כבר קינוט ספיקר אחת שאישרה את הגעתה, שהיא ראש מערך הדיגיטל הלאומי, שירה לבמי, ואני כבר שמחה שיש לנו באמת קינוט ספיקר אחת שאני חושבת שהיא תהיה מעניינת לכולנו. הקינוט ספיקר השני שיהיה ביום השני, אנחנו נביא, אם פה יש לנו ישראלית מחוץ לאקדמיה, הקינוט ספיקר השני יהיה מחול מתוך האקדמיה כדי לגוון, וזה באמת המטרה שלנו. אני מקווה שחבריי ואני, גילה אלברט ונתן פנחס, נצליח לעשות משהו מעניין ומגוון, ואני ממש אשמח לראות אתכם. איפה נראה את הקול הקורא? סליחה, הקול הקורא למאמרים, כבר השבוע, לקראת סוף השבוע, המרכז יפיץ קול קורא לתקצירים להרצאות, יהיו למעשה שניים, אחד לסטודנטים ואחד לכנס הרגיל, וגם לזה אני מזמינה את כולכם להגיש תקצירים. תודה. תודה רבה. יש לנו חדשות לגבי דניאלה? דניאלה מסתובבת בבניין, אני לא רוצה את זה. שיכולה מיקום. אוקיי, אז אני אציג אותך בינתיים, דניאלה. טוב. אז אני שמח להציג את דניאלה גרה מרגליות, שהיא סמנכ"לית בכירה לחדשנות ותחבורה חכמה במשרד התחבורה, לשעבר היחידה שהייתה משוייכת במשרד ראש הממשלה. אנחנו חיים בעולם דינמי, דברים משתנים כל הזמן, אז... תודה. במה שלך. בוקר טוב. זה עובד? אוקיי, אז מה נשמע? כן? סליחה על הכניסה הדרמטית. אני הגעתי באופניים והלכתי לאיבוד בפארק. בסדר, היה כתוב 23 דקות, לקח לי שעה ושבע דקות, אז אני קצת... זה, אבל זה בריא. התכוונתי להגיע מוקדם, ובקיצור, אז אני שמחה להיות כאן. ואני שמחה לראות ככה באנשים, נשים וגברים, זה מאוד משמח. אני אגיד רק כמה מילים, כי באמת זה לא זה, אבל אז אני באמת סמנכ"לית חדשנות ותחבורה חכמה במשרד התחבורה, זאת יחידה יחסית חדשה, כבר שנה אנחנו שם. עברנו ממשרד ראש הממשלה למשרד התחבורה, למי שעוד הכיר אותנו בכובע של מנהלת תחבורה חכמה. לפני זה היה מנהלת תחליפי דלקים, קיצור כמה גלגולים, אבל אנחנו פה תמיד איתכם. הקמנו את המרכז הלאומי למחקר בטכניון עם שיתוף בר אילן. ועוד המון דברים טובים שאנחנו משתדלים לעשות. הוצאנו קול קורא שנה שעברה עם משרד המדע, אולי חלק מכם מכירים, זה בפן האקדמי. אנחנו אבל מנסים באמת להרבה והרבה אקדמיה, תעשייה, יזמים, יזמות, ממשלה, מגזר ציבורי, הכל ביחד, כי אנחנו מאמינים ומאמינות שמזה יוצא הרבה טוב. אז זה יום מושלם במובן הזה, אני חושבת, ומאוד שמחה שזה קורה. הורייזן, כמובן, הזדמנות גדולה, פוטנציאל גדול, ובכלל אנחנו חושבים שתחבורה חכמה, אני לא צריכה לספר לכם, אבל זה יכול להיות פתרון משלים, לתרום משמעותית לפתרון האתגרים המקרו-כלכליים שלנו, אם זה הגודש ותאונות דרכים, אם זה נגישות, אם זה אי שוויון, פריפריה, מרכז, דיור, מה שאתם רוצים, תחבורה חכמה עם כל הפוטנציאל שלה, יכול להיות משהו מאוד משמעותי, אבל אנחנו עוד לא שם. יש המון הייפ כזה, כן? המון, יש לנו 650 סטארט-אפים ו-25 מיליארד דולר הושקעו כאן. אנחנו מקום רביעי בעולם, אחרי ארצות הברית, סין, אנגליה, ישראל היא ממש בטופ אוף דה ליסט, לפי מקינזי, לא אני אומרת. ויש פה המון המון דברים טובים, אבל הדרך מכאן עד ליישום והטמעה ואימוץ של הטכנולוגיות האלה היא עוד ארוכה, עם המון המון אתגרים.
אם הולכים אפילו אחורה קצת, אז אפשר להגיד אותו דבר על האקדמיה. זאת אומרת, במחקר יש כאילו את הנכון ההתחלה, ואז לוקח המון זמן עד שזה עובר לתעשייה, ואז מהתעשייה לוקח המון זמן עד שאנחנו נהנים מזה בתור אזרחים. אבל אנחנו פה בשביל לנסות לכל אורך שרשרת ייצור הערך לתמוך, לקדם, להסיר חסמים, לעודד. אז זה בגדול מה שהיחידה שלי עושה, ואנחנו מברכים ושמחים על האירוע הזה. אז בהצלחה שיהיה יום מענה ופורה. תודה רבה, דניאלה. אופניים זה התחבורה הכי חכמה. אז עכשיו אני שמח להזמין את אסף אדמון, שהוא מנהל היחידה האזורית לאיכות הסביבה באילת אילות, שנתחיל עם סיפורי הצלחה. זה טוב להתחיל עם הצלחות. זה שלך, חוזר אליך. זה דבר אליו. טוב, האמת שמח להיות פה ושלום לכולם. אז מפריפריה לפריפריה, אנחנו ככה... אז אילת. אסף, רק דבר כמו עם המיקרופון. כן, נכון, אני, בגלל שאני מיקרופון זה קצת מבלבל, כי זה, כי זה מרגיש כאילו יש מיקרופון. אני חושב שרובכם מכירים את אילת מחופשות ומביקורים באילת, כנסים מקצועיים, אבל היום אני רוצה לספר לכם קצת על אילת מזווית אחרת, קצת על העשייה שלנו בשנים האחרונות והתוכניות שלנו להמשך. אז אני רוצה לספר לכם בעצם על אילת של 100% אנרגיות מתחדשות, אילת וחבל אילות, על עיר שבעצם מנצלת את היתרונות היחסיים שלה. הנה מעולה, כן. מנצלת את היתרונות היחסיים שלה להפוך באמת לעיר פיילוט אידיאלית, שזה מה שאני רוצה לשכנע אתכם היום, שאנחנו עיר פיילוט אידיאלית. פשוט יש פה את ה... אני רוצה לספר לכם על 7 פרויקטים אירופאים ממומנים, ועל משימה אחת שנכנסנו אליה, שאני חושב שהיא תהיה מעניינת, עם יעד שאפתני לאיזון אקלימי עד לשנת 2030. עברנו? הלכתי אחורה. אז בעצם ביקשו ממני לספר סיפור הצלחה, אבל אני מספר בעצם את הסיפור של אילת, וציר הזמן הזה בעצם מספר איך הגענו לאן שאנחנו נמצאים היום, איך אנחנו בעצם, בעצם רצים בתוך פרויקטים אירופאיים. אז באמת הכל מתחיל מאיזשהו צוות עיר חכמה שגיבש סגן ראש העיר, ונכנסנו, התמזל מזלנו בשנת 2014, נכנסנו לפרויקט ראשון באיחוד האירופי, ומאז בעצם נפתח התיאבון בעירייה, ונכנסנו לעבוד על הפרויקטים של ההורייזן, ולשמחתנו גם שם, אחרי קצת חוסר הצלחה, נכנסנו במסלול של הצלחות, ושם אנחנו נמצאים היום, ואני אספר לכם קצת על אותם פרויקטים, שבעצם בשבעת הפרויקטים שלנו אנחנו בעצם אתר פיילוט, אנחנו לוקחים איזשהו רעיון, אנחנו עושים לקונסורציום, ואנחנו אתר פיילוט בפרויקט הזה. הפרויקטים האלה מאוד מאוד עזרו לנו בעצם לקחת את העיר קדימה. יש לנו היום מחלקה לניהול פרויקטים בינלאומיים, ויעל יושבת כאן איתנו, היא בצד של הגיוס המשאבים, יעל שנקרמן, אז יש לנו בעצם משאבי אנוש איכותיים, יש לנו, בעצם אנחנו מנסים להכניס את העיר לתוך האסטרטגיה ו... לאג'נדה האירופית בעצם של הגרין דיל, ולעבוד תחת האסטרטגיה האירופית זה אתגר לא קטן בעירייה בישראל, בטח בעירייה כמו אילת, ולשם אנחנו מושכים והולכים. אז בעצם יש לנו פרויקטים בתחומים שונים, אני לא אעבור על כולם, אבל בעצם עיקר הנושא הוא אנרגיה, אקלים באופן כללי. יש לנו פרויקטים בתחום המים והשפחים, בתחום החוסן העירוני, וגם פרויקט אחד בתחום התחבורה שאני טיפה אפרט עליו.
ובעצם, אז אלה הנושאים המרכזיים שבהם אנחנו עוסקים, גם בפרויקטים וגם מחוץ לפרויקטים, אדפטציה, מיטיגציה, אנרגיה מקיימת, תחבורה חכמה, סביבה ומגוון ביולוגי, וגם הנושא של חוסן עירוני וביטחון סופר משמעותי מבחינתנו. אז באמת לאילת יש אתגרי תחבורה, לא כולם, אני חושב שבאים לבקר, לפעמים מבחינים בזה, כשעומדים באיזה פקק גדול באזור התיירות, ולפעמים פחות, אבל יש אתגרים והזדמנויות בתחום התחבורה, ויש, אלה המאפיינים הכלליים מתוך התוכנית האסטרטגית של העיר אילת, לתוכנית האסטרטגית לתחבורה, אבל אני חושב שהמאפיינים המרכזיים בתוך המאפיינים האלה בעצם זה שאילת היא מאוד מרוחקת גיאוגרפית, היא מחוברת רק בשני צירים מרכזיים, כביש 90 וכביש 12. התלות הגדולה ברכבים פרטיים ומוניות באילת, אני חושב שזה ניכר, בעיקר גם כשבאים רכב פרטי וגם כשבאים בלי רכב פרטי, אז מאוד קשה להתנייד בתחבורה ציבורית. וגם יש שונות מאוד גדולה לאורך השנה מבחינת השימושים ומבחינת כמות המשתמשים והסוג שלהם, וזה באמת הרבה אתגרים, אבל וייחודיות לעיר אילת. מה בעצם ההזדמנויות? אותם מאפיינים הם גם הזדמנויות, כי אני חושב שגם השוני של המשתמשים הוא הזדמנות. האתר, העיר אילת, היא בעצם אתר פיילוט מאוד מוגדר, מרוחק, מנותק, שאפשר לעשות בו בעצם הכל. והממדים הקטנים גם הם בעצם מאפשרים לעשות פיילוטים לא יקרים במיוחד ולהוכיח הצלחה, ואנחנו באמת מאמינים שאילת יכולה להפוך באמת לעיר, גם מבחינת תחבורה וגם מבחינת אנרגיה, לעיר מודל חד משמעית. אז החזון שלנו בעצם אפס פליטות, אזורים ללא רכב, זה משהו שנמצא בתוכנית האסטרטגית ואנחנו מאוד רוצים להוציא אותו לפועל. לדוגמה, החוף הדרומי, אם אפשר יהיה לצאת מה... יש קאץ' מאוד גדול של גם עניין של חנייה וגם קקים מאוד חזקים, מאוד גדולים, בעונות השיא, ואנחנו מאמינים שאפשר לוותר על הרצון להגדיל ולהרחיב כבישים ודווקא להפוך את האזור לאזור ללא רכב, אבל גם בתוך העיר וגם בתוך אזור התיירות, שימוש ברכבים חשמליים, רכבים אוטונומיים. אנחנו מאמינים בפוטנציאל הליכתיות של העיר. אנחנו רוצים חיבוריות גבוהה בין אזורי העיר, חופים נגישים ועירוב שימושים מוצלח, שזה חלק מתוכנית המתאר של העיר אילת, לנסות לייצר עירוב שימושים ולא עוד עיר תיירות ועיר מגורים, אלא עיר שבעצם ברובה משמשת לשני הדברים. אז מה בעצם אנחנו משתמשים? פתרונות להפחתת פליטות, אנחנו רוצים להגיע לאיפוס פליטות, חלופות לרכב הפרטי, כמו שאמרתי, דרכים לשפר את ההליכתיות, וקידום תחבורה אוטונומית, זה עוד יעד שאנחנו רוצים להגיע אליו ועובדים לשם. אז הפרויקט האחד שיש לנו בינתיים בתחום התחבורה נקרא ליאונרדו, בעצם אנחנו הולכים לעשות פיילוט בשימוש בקורקינטים חכמים, עם כל מיני מאפיינים ספציפיים של חברה ששותפה בפרויקט, בעצם מייצרת את הקורקינטים ורוצה שאנחנו נשתמש בהם. הקורקינטים ייתנו לנו הרבה מאוד מידע, ובעצם יהיו 100 משתמשים למשך כמה חודשים, שיוכלו לתת לנו מיפוי של הרגלי הנסיעה של משתמשי הקורקינטים, ובשאיפה לראות איך אנחנו, אם אנחנו רוצים באמת קורקינטים בעיר או לא רוצים, ועד כמה ואיך. לקראת הסוף, מילה על המשימה שנכנסנו אליה. אנחנו בעצם ניגשנו לכל קורא של 100 ערים שבעצם הסכימו לשים לעצמם ליעד לאזן את הפליטות שלהם לאיזון אקלימי, איזון פחמני, עד 2030. לשמחתנו זכינו בכל קורא הזה, בשלב ראשון אין בו מימון, אבל בעצם אנחנו בתוך קבוצה של 112 ערים באירופה, 100 ערים באירופה ועוד 12 ערים שמה שנקרא associated, ואנחנו רואים בחברות הזאת הזדמנות גדולה. אנחנו גם, העיר עצמה מבינה את היעד הזה, ראש העיר רתום לנושא הזה.
וגם אנחנו רואים בזה טיקט שעוזר לנו להיכנס להגשות, לזכות בהגשות, להיכנס לעוד פרויקטים ובעצם להניע את כל כדור השלג הזה קדימה. זהו מבחינתי, אני רק אומר שאנחנו מאוד מאוד פתוחים לשיתוף פעולה, אנחנו נשמח להצעות, גם לשיתופי פעולה בתוכניות האירופאיות, גם בארץ, ונשמח להיות לשירותכם ואתר פיילוט לשירותכם. ושאלות כמובן. תחבורה מלהעיר, גם במכוניות וגם במטוסים. אתם ממש עובדים עם חברת חשמל, ראיתי שם תמונות של לוחות סולאריים וכן הלאה. זה דברים שאתם עובדים מול חברת חשמל, כי בדרך כלל מה שקורה זה שיש נושא של תמריצים שהוא נתון בידי רשות החשמל, אם יש לך משהו אולי להוסיף על זה. הסולאריים שמחוץ לעיר, אנחנו כן מעודדים, לא דיברתי על זה כי אנחנו פה בענייני תחבורה, אבל אנחנו מעודדים התקנות פרטיות של מערכות סולריות, אנחנו גם מתקינים מערכות סולריות על כל מבני הציבור בעיר, ואנחנו בהקשר הזה עובדים מול חברת חשמל, בהקשר של החיבורים וכן הלאה. אני לא יודע אם יש פה נציגות של חברת חשמל, אבל אני כן מרשה לעצמי להגיד, מאוד קשה לעבוד עם חברת חשמל, ואנחנו לא מצליחים כרגע לעבור בעצם מרמת הצרכן שלנו, כי אנחנו כצרכן או צרכן פרטי שמשתף איתנו פעולה, לרמה יותר של בניין, רובע, וכן הלאה. זה משהו שאנחנו בהחלט רוצים לעשות אותו, והרגולציה החדשה קצת נותנת לנו איזשהו אור בקצה המנהרה שאנחנו נוכל להגיע לשם גם בלי תלות מלאה בחברת חשמל. זה האור, ואולי הם שתפו איתנו פעולה בזכות הרגולציה החדשה. מכוניות שמגיעות לעיר, יש לכם מצבים שאנשים מגיעים במועדי החגים כדי נגיד לעבור את הגבול לאילת, ואז האם יש לכם איזה שהם פתרונות לגבי חנייה באופן כללי ובאופן פרטני בעיר אילת? פתרונות אחרים ולא נצטרך לבנות עוד כביש, אז, אבל זה משהו שבהחלט אנחנו רוצים לתת לו פתרון. המציאות כרגע היא לא טובה, זאת אומרת, הולכים באזור התיירות ובערב חג ועוברות מסעיות, במקרה הטוב של פוספטים, במקרה הפחות טוב של בקר, וזה לא נעים ולא משהו שאנחנו רוצים אותו, אנחנו בהחלט רוצים לפצור לזה פתרונות. בהקשר של סיני יצרנו חניון ארוך טווח ליוצאים לסיני. מעט קושי בשיתוף פעולה עם רשות התעופה גם מקשה על נושא השאטלים לשם, אבל אסרנו על חניית לילה לאורך החוף הדרומי, ובעצם זה מייצר מציאות שבה אנשים מחנים או בעיר, אבל הרוב כבר נסבע בכחול לבן, ואו בחניון המסודר, ונוסעים לרוב במוניות, חלקם באוטובוסים, לגבול וחזרה, ואז קצת פותר את עניין החנייה. אסף, אני פרופסור דגני, עובד המון שנים עם העיר אילת, אתה בטח גם מכיר אותי. אני נורא מודאג ממה שראיתי על תעשיית קורקינטים. זה בית קברות, דיר בלק, תפסיקו עם זה. רק השבוע קברנו חבר בתל אביב, שאחד מהחבר'ה האלה פגע ונפגע וכן הלאה. אז דיר בלק, סלקו אותם למען בריאות העיר וקידומה. לא נכון, אל תהיה. כמו
אסף, אני דני מורגנשטרן, בשנת 80, בין 81 ל-83, כתבתי 3 הצעות מחליטים לממשלה, כשהייתי בתפקידי במשרד התחבורה, על רכבת לאילת. מה יצא מזה? אתה יודע. עכשיו ככה, כשאתה מדבר על עיר תיירות, אתה לפי, מעצם ההגדרה לא יכול להיות סביבתי, כי התיירות הוא הענף הכי אנטי-סביבתי שקיים. אבל מה אני כן מייעץ, ובואו נראה איך אפשר לעשות את זה. לקחת את אילת ואת עקבה יחד ולעשות פרויקט משותף. אז קודם כל כבר בנינו שדה תעופה רמון שהוא מיותר לחלוטין. הרסנו את שדה התעופה הישן של אילת, שזה רווח מדהים לעיר שיש לה שדה תעופה בתוך העיר, כמו הסיטי איירפורט של לונדון ופריז ואחרים. והרסנו גם את שדה דוב בתל אביב, שזה עוד שטות. כך שאילת, שהיא באמת קצת מנותקת ממרכז הארץ, אז היום היא באמת מנותקת, כי התחבורה האווירית היום הפכה להיות יקרה. נמל אילת צריך היה להיסגר מזמן ולעבור לניהול של נמל עקבה בדרישות ובקריטריונים שלנו, ולחבר את שתי הערים האלה יחד כדי להציל את הים האדום, ים סוף, ואת איכות הסביבה של הים הזה. אמרתי משהו לא נכון? נכון, נכון. אני לא בטוח שיש לנו זמן לענות לכל הדברים האלה, כי, אבל אסף נשאר פה, נכון? אתה פה גם במהלך ארוחת הצהריים, אז הוא יוכל לענות לשאלות נוספות. ואני שמח להזמין את חגית שתתחבר עכשיו עם המחשב. ביקשנו מאסף לבוא לפה כדי להראות שיש הצלחה בפרויקטים אירופאיים, ולכן זה היה הרעיון. הרעיון לא היה לתקוף את מה שהם עשו או להתווכח על מה שהם עשו, אלא רק להראות שיש באמת הצלחה. הרבה אנשים חושבים, בוא לא ניגש אפילו לפרויקטים האירופאיים, כי זה מאוד קשה ומאוד מסובך. אז הרעיון היה להראות שזה אפשרי, ועכשיו חגית תדבר גם על דברים שאפשר יהיה לעשות אותם בעתיד. את צריכה מחשב, יש הוראות, כן, יש שם מחשב, אני לא רואה את זה פה. מה, מחשב מרצה? מקרן מרצה? לא, מחשב נייד. רואים שזה אלעד? מה? אני חושב שזה עדיין. לא, זה הצילום, כן, כן. תזיזי את העכבר שלך, כן. HDMI 1. את התחברת עם הקבל. זה רק שזה.
לקפל אותך, לא? לא, אבל איזה כבל, איזה כבל התחבר? לא התחבר. אה, זה לא יודע לך כלום? צריך כבל? כן. HDMI 1. הנה, זה. HDMI 3. נקבל את זה קצת. תכף, הנה, כן. יש. זה. שלום לכולם. לא, את צריכה שלום לכולם, מי שלא מכיר אותי, נעים מאוד. טוב, אז אני גם אצעק וגם אחזיק מיקרופון. שלום, אני חגית שווימר מ-ISERD, למי שלא מכיר אותי, נעים מאוד. יש פה כאלה שאני שמחה לפגוש בפועל, שהייתי איתם בקשר, אז זה מאוד משמח, היינו כולנו. אני מנהלת המחלקה ב-ISERD שאחראית בין השאר על תחומי תחבורה, תחבורה נקייה, תחבורה חכמה ועוד שלל נושאים, חלקם קשורים כמו אנרגיה ואקלים, והכל מסתדר ביחד. ונמצאים איתי, כמו שנאמר כבר, גם אסף וניר וגם עינת, שהיא סגנית יושב ראש הרשות, באה לעזור לנו, ואנחנו כולנו מאוד מאוד נשמח לעזור לכם גם בהמשך בשולחנות העגולים ולענות על שאלות ולתת לכם את כל המידע. תחיה, אני רוצה להגיד לך שעברת את המבחן בהצטיינות, יודעת להגיד את כל הדברים החשובים והטובים. אמרנו לעצמנו שיכולנו לא לבוא, את שולטת, זה בסדר. אז אני הרבה, אחזור הרבה על מה שתחיה אמרה, וזה מצוין, כי זה מצוין לשמוע דברים פעמיים. רק אני מאוד מאוד אשמח אם תצביעו, מי שכבר הגיש פעם במסגרת הורייזן, חוץ מאסף מאלת. יפה, די הרבה. ובלי להתבייש, מי שלא שמע על הורייזן? אוקיי, אז הרוב די בעניינים, אז אני... מה? אז אני אדלג על... אדלג על כל ההקדמה, אני חושבת, אבל אנחנו פה בשביל לעזור לכם, זה ISERD בתוך רשות החדשנות, ומדינת ישראל... אחראית על מדינת ישראל משתתפת בתוכנית האירופית, בתוכנית הורייזן מאז 1996, כמדינה נלווית, ובתוקף זה, למרות שאנחנו לא באירופה, הכל פתוח בפנינו, כמו, כמעט כמו כל האירופאים, עם כל היתרונות שבתוך התוכנית וכל האתגרים. כן, מאז 1996. וישראלים משתתפים וזוכים ומרוויחים, ואני לא צריכה להגיד כלום אחרי שאסף הראה בפועל. ישראל בהחלט מממנת, משלמת דמי חבר, ושואפת להחזיר אותם, שואפת שהם יחזרו לארץ, לכל מי שמרוויח מהתוכנית, לחוקרים, לחברות, לכל מי ששותף. היא פתוחה, יש פה את המסלול הטכנולוגי רדינס לבל, שהוא סולם שאירופאים מאוד אוהבים להסתכל, להסתמך עליו, שזה סולם מ-1 עד 9, כשב-1 אתם עם הרעיון הראשוני באקדמיה, ו-9 אתם נמצאים בשוק. התוכנית, תלוי באיזה קול קורה, תלוי באיזה מסגרת, תמיד צריך להתייחס, אבל היא פונה לכל הרמות האלה, לכל השותפים הפוטנציאליים, לכל ישות משפטית, החל מהחוקרים באקדמיה, ועד מי שכבר ממש נמצא רגע לפני השוק, כולל אתרי פיילוט כמו רשויות מוניציפליות כמו אילת ורבות אחרות, כולל עמותות שונות, כולל גופים ציבוריים וגופי ממשל, משרדי ממשלה שונים, כולם משתתפים, כל אחד במקום שלו, בהתמחות שלו, בתפקיד שלו. זו הייחודיות הגדולה מאוד של התוכנית. ההתייחסות המולטי-סקטוריאלית והמולטי-דיסציפלינרית לאתגרים שהם כאלה בסופו של דבר. חזרתי אחורה.
התקציב הולך וגדל עם התוכניות השונות, הוא גדול במיוחד בתוכנית האחרונה החדשה, וקצת סטטיסטיקה על ישראל, למרות שאחרי ששמענו סיפור הצלחה זה פחות רלוונטי, אבל אלה הנתונים משבע השנים של התוכנית הקודמת, 2014 עד 2020, מה שנקרא הורייזן 2020, ישראל הרוויחה 1.3 מיליארד אירו בסך הכל, כולם, אצל מי ששותף לפרויקטים, אצל כל הישויות המשפטיות בעצם שהזכרתי קודם, גם באקדמיה, גם בתעשייה וגם באחרים שכוללים את כל הגופים שהזכרתי קודם. המדינות המשתתפות, כמו שאמרתי, 27 מדינות האיחוד ועוד מדינות הנלוות, ישראל, מדינה הראשונה שהייתה מחוץ לאירופה, ואחת הבולטות, ושאר המדינות. אנחנו נדבר היום, גם כמו שתחיה הזכירה, נדבר על מאגדים, כל הקולות הקוראים שאנחנו נתייחס אליהם היום ונציג, הם קולות קוראים שמחייבים שיתופי פעולה בין מדינות שונות, בין שחקנים במדינות שונות, לפחות שלוש מדינות, שלושה שותפים משלוש מדינות זה המינימום, אבל חוקי לגיטימי ואפילו מומלץ, יותר שחקנים מכל מדינה, ולכן פה שיתופי פעולה ביניכם הם לחלוטין רצויים, ויותר משלוש מדינות מעורבות, מבין כל המדינות שפה, ולכן באמת גם תחיה אמרה בצדק, המילת המפתח פה היא שיתופי פעולה וחשיבה מולטי-דיסציפלינרית ומולטי-סקטוריאלית, כמה שיותר מדינות, שזה לא, זה גם כמובן הרצון של האירופאים לקדם את השיתופי פעולה בין המדינות השונות, אבל זה ערך מאוד גדול ויתרון מאוד גדול כשחושבים על פרויקטים ומסתכלים על מדינות שונות. קודם כל זה ערך בשביל החברות ובשביל החוקרים להיכנס לשוק האירופאי ולראות מה קורה שם ולהתמודד עם רגולציה שונה ועם תנאים שונים. לכל מדינה כזאת יש תנאים שונים גם ברמת האקלים, גם ברמת התשתיות, גם ברמת התרבות של האנשים. אנחנו בכל הקולות הקוראים צריכים להסתכל על האנשים שעושים שימוש בתחבורה, על האנשים שרוצים להגיע ממקום למקום, על האנשים שאולי צריך לשכנע אותם אם אנחנו רוצים לעבור לתחבורה ציבורית והם מאוד אוהבים להיות עצמאיים ולהשתמש ברכב הפרטי שלהם, או לנסוע על המדרכה ובכל מקום בקורקינטים. כל הדיון פה, אני כמעט היה לי לא נעים להפריע, אני חושבת שבשביל זה אנחנו פה, אלה הדיונים שצריכים להתקיים, כי זו המהות של הפרויקטים האירופאיים, באמת לחשוב על כל הדברים האלה, האם שדה תעופה בתוך העיר זה טוב או לא טוב, להוציא אותו או לא להוציא אותו, אם לתת עדיפות לקורקינטים זה טוב או לא טוב, על חשבון מה זה בא, מה טוב בזה, מה לא טוב בזה. אנחנו נראה הרבה מאוד קולות קוראים פה שמדברים על תכנון כללי. כלומר, אני הבן אדם שיוצא בבוקר מהבית ורוצה להגיע אולי לעבודה ואולי למקום אחר, ואולי היום אני נוסעת מירושלים, ליום עיון בתל אביב, ולהגיע בצורה שהיא אטרקטיבית בשבילי להשתמש בתחבורה ציבורית, שאני לא אחכה חצי שעה כי הגעתי עכשיו באוטובוס ובדיוק הרכבת ברחה לי, שאני אגיע במקום מסודר לעיר שאני מגיעה ובא לקחת אולי עוד איזה כלי תחבורה, והכל יתממשק והכל יתחבר, וזה גם יהיה לי חסכוני ברמת הזמן שלי, אבל זה גם יהיה מאוד מאוד יעיל ברמת המערכת, זה יחסוך פקקים, זה יחסוך פליטות, זה יחסוך בזבוז של זמן מיותר במשק. כל הדברים האלה הם במהות של כל תוכנית התחבורה. כל קורה שאנחנו נסתכל עליו היום, ואתם תסתכלו בכלל, נוגע בדברים האלה. איך לעשות את התכנון טוב יותר, וגם אם אני במכונית, אולי הרמזורים צריכים לדבר אחד עם השני, אולי המכונית שלי צריכה לתקשר עם מכוניות אחרות, אולי אני צריכה לתקשר ואיך לתכנן את המרחב העירוני, או הכפרי, או מחוץ לעיר כך, שהאם צריך יותר כבישים, פחות כבישים, מה השימושים שאנחנו רוצים. כל הדברים האלה הם הבסיס לכל תוכנית התחבורה. ובסוף, כמו שאוהבים להגיד באירופה, קודם כל, כמה שיותר למנוע את אי השוויון, להתייחס לאוכלוסיות שהן אולי לפעמים ממודרות, וזה יכול להיות קשישים, וזה יכול להיות נכים עם כיסא גלגלים, או אנשים שצריכים
איזשהו יותר מרחב, גם קשישים עם מקל הליכה, זה תופס יותר מקום, וילדים קטנים, וכל מיני אוכלוסיות שגם אני אולי לא חושבת עליהם ולא זכרתי. צריך לחשוב על האדם במרכז, והאדם שעושה החלטות, וצריך לעזור לו להחליט את ההחלטות שאנחנו רוצים, או לעודד אותו, וצריך לחשוב על תמריצים נכונים, תמריצים לכל אחד מהשחקנים במערכת, אולי גם לנהגי האוטובוס, או אם יש נהגים או אין נהגים, והרכב האוטונומי כן פותר לנו בעיות, לא פותר לנו בעיות, יחליף משהו אחד, או יעשה את זה טוב יותר, או פחות טוב. זה הכל שיקולים שהם בבסיס הפרויקטים האירופאים, ובבסיס התכנון הרחב, המולטי-דיסציפלינרי, מולטי-סקטוריאלי. השאיפה היא, שוב, אנחנו מדברים על שיתוף פעולה, ולכן זה לא אדם שיש לו סטארט-אפ וטכנולוגיה מצוינת, והוא לבד, ולא חוקר אולי באקדמיה עם איזושהי התמחות, אלא כולם צריכים לדבר אחד עם השני, כי גם הטכנולוגיות צריכות להשתלב, כי גם קובעי המדיניות צריכים להיות בלופ הזה, וצריך לחשוב, יש לנו כל קורא, למשל, אחד, עוד רגע נעבור עליהם, אבל גם, האם הממשלה היא חדשה, היא כמה, אז כמה הפוליטיקאים בעלי השפעה פה, האם פוליטיקאי כזה או אחר, כמה הוא ישפיע או לא ישפיע על המערכת, כל אלה דברים שצריכים לקחת אותם בחשבון, בכל תכנון, וככה עובדת התוכנית האירופית, בתחבורה ובנושאים אחרים, אם אתם מחליפים את המושגים. אז אני חוזרת למצגת, אלה המדינות השותפות, נתתי לכם זמן בשביל שתסתכלו על המדינות ותחשבו את מי אתם כבר מכירים מהמדינות האלה, כי אחר כך אתם תצטרכו לחשוב על זה, וקשרים אישיים, מי שאתם כבר מכירים זה הדבר הראשון לחשוב עליו. זאת התוכנית באופן כללי, אני מדלגת על זה, זה מבלבל, כל הנושאים שאנחנו מתעסקים בהם, כמו שאמרתי, תחבורה פה היא מתקשרת באופן מאוד מאוד הדוק לאנרגיה, למקורות אנרגיה חדשניים והתייעלות אנרגטית, זה בא בצורה מאוד צמודה לתחבורה וסוללות ושינויי אקלים. בסוף הכל מתחבר ביחד. כמו שאמרתי, אנחנו מדברים על קולות קוראים שעל מנת להגיש הצעה צריכים לבוא בקבוצה. במאגד, לפחות שלושה שותפים משלוש מדינות שונות. רצו יותר, תראו גם כשאתם קוראים, שנקרא ביחד, ואתם תקראו את הקולות הקוראים המלאים, אתם תראו שבשביל למלא את כל הדרישות בקול הקורא, אתם צריכים עוד שותפים. והדרך לעשות את זה, זה לקרוא את הקול הקורא, לחשוב מה אתם יכולים לעשות, ומה אתם צריכים מישהו שיעשה עבורכם יחד איתכם, ולחפש את השותף האידיאלי. כלל חדש למי שהוא ותיק בהגשות, אחד השותפים חייב להיות ממדינות האיחוד האירופי, יש 27 מדינות כאלה, זה לא קשה, רק צריך לדעת שזה קיים. שלושה סוגים של קולות קוראים באופן כללי, גם אנחנו היום נראה דוגמאות מכולם, אני חושבת. Research and Innovation Action, RIA, מתמקד בשלבים יותר מוקדמים של פיתוח, אם הצגתי קודם את הסולם של ה-Technology Readiness Level, הוא מתמקד בשלבים הנמוכים יותר, הרחוקים מהשוק, הוא אולי יותר רלוונטי לאקדמיה או לתוכניות שדורשות עוד שנים של פיתוח. Innovation Action, כבר רוצים לראות משהו יותר מעשי בשטח, הדגמות, פיילוטים. המימון קצת שונה, ב-Research and Innovation Action, כולם מקבלים 100% מימון פלוס תקורה. Innovation Action, חברות שפועלות למטרת רווח מקבלות 70%. כל השאר, כל מי שהוא אקדמיה, מועצה אזורית, רשות מוניציפלית, גוף ציבורי, עמותה, מקבל תמיד 100%. סוג נוסף של קולות קוראים, שהוא יכול להיות מעניין גם, Coordination and Support Action, הוא לא מיועד לפיתוח טכנולוגי ואין שם כסף למחקר ממש, אלא יותר לקידום מודעות לנושאים חשובים, ליצירת נטוורקינג בתחום ספציפי. זה יכול להיות ליצירת כנסים וסדנאות ופעילויות כאלה. זה יכול להיות מאוד חשוב ומעניין לקידום מדיניות מסוימת.
אז אם אתם בעניין, חפשו את הקולות הקוראים האלה. לא, באף אחד מהם לא. הנציבות האירופית לא לוקחת, לא מתעסקת עם הדברים האלה, בניגוד לרשות אולי. שלושה קולות קוראים, אמרנו כמו שתחיה הסבירה, נבחרו, לא אנחנו בחרנו, אתם בחרתם. וכמו שאמרה נכון, יש עוד קולות קוראים, יש עוד הרבה, ולכן או שתבחרו מאלה, או שתשאלו אותנו וניתן לכם את הרשימה המלאה. יש לי פה כמה, יש לנו גם כמה אלונים שמציגים בצורה מאוד מאוד כללית את כל הקולות הקוראים שאנחנו מכירים ל-23-24, אלונים שאנחנו הכנו על בסיס התוכנית והם מאוד מאוד מתומצתים, כלומר יש שם פשוט את הכותרת, תקציב ודדליין, שזה מה שצריך לדעת. ואם כותרת נראית לכם מעניינת, אז חשוב לזכור שזאת רק כותרת, וחשוב להגיע, אפשר גם דרך האלון, לנוסח המלא של הקול הקורא, ולקרוא אותו טוב טוב לפני שמחליטים להכין הצעה ולהגיש. וגם פה, יש פה תרגום ותמצות, נקודות ספציפיות מתוך הקול הקורא, צריך לזכור שיש נוסח מלא, אנחנו יכולים לעבור עליו אחר כך, ואתם יכולים לעבור עליו לבד. רק צריך לזכור שיש כזה, וחס וחלילה, לא להתמקד במה שכתוב פה ולהגיד ש... ולחשוב שאתם יודעים הכל. לכל קול קורא כזה, אני לא זוכרת אם אמרתי או נאמר, יש דדליין ספציפי משלו. אנחנו מציגים פה קולות קוראים לשנת 23-24. יש אוסף קולות קוראים שהדדליין שלהם הוא אפריל הקרוב, אני חושבת שזה קצת מאוחר, אלא אם כן אתם יכולים לתפוס טרמפ עם איזושהי קבוצה ואתם כבר מכירים, אז לכו על זה. אבל יש לאפריל הקרוב, אחרי זה יש לספטמבר 23 קולות קוראים, שזה יכול להיות טוב. יש קצת לאפריל 24 ויש לספטמבר 24. זה כבר ממש רחוק, אבל אתם בחרתם להתמקד בשלושה קולות קוראים כאלה, אז אנחנו איתכם. ויש תקציב לפרויקט, אתם רואים פה למשל 4-5 מיליון. זה הקול הקורא הראשון שנבחר להתמקד בו. אתם יכולים לראות בכותרת, הוא מתייחס ל... אופטימיזציה של רשת שהיא מולטימודלית, כלומר מורכבת, ניהול תחבורה, harnessing data from infrastructure mobility of passengers and freight transport. כלומר, שוב, כמו שבעצם תיארתי קודם, הצורך לאסוף את המידע, לייצר איזושהי רשת של אמצעי תחבורה שפועלים יחד בצורה מתוקשרת ומתואמת. Expected TRL זה מה שהזכרתי קודם, Technology Readiness Level. מי שאל? זהו, לא יודעת לאן להסתכל. Technology Readiness Level, זה הסולם שאמרתי מ-1 עד 9, כש-1 זה רעיון ראשוני במעבדה ו-9 אנחנו כבר בשוק. ו-Expected TRL זה באמת נתון שעוזר לבנות את ההצעה. כלומר, בסיום הפרויקט, בעוד שאין לו זמן קבוע, אגב, אתם יכולים לתכנן פרויקט לשנתיים או לשלוש או לארבע, יש גם כאלה לחמש, אז זה גם מקובל. בסיום הפרויקט אתם צריכים להגיע ל-TRL 5, זה אומר שכל הפרויקט הזה הספציפי הוא ברמות יותר רחוקות. אתם לא צריכים לבצע פה פיילוטים או דמונסטרציה, אלא אתם מבצעים איזשהו תכנון שיקח עוד זמן להטמיע אותו. זה TRL 5. בסיום. בסיום, כן. כל המקומות שאנחנו כתבנו פה זה בסיום, וזה כתוב ככה בתוך הקול הקורא. אז אתם רואים דדליין פה, בספטמבר 24, עוד הרבה מאוד זמן, אבל אפשר להתכונן. 4-5 מיליון אירו לכל הקבוצה, כשהקבוצה יכולה לבחור איך לחלק את התקציב בתוכה. יש מי שמפתח טכנולוגיה וזה יקר, יש מי שרק מייעץ וזה ברמה של שעות עבודה וזה יותר זול. אתם מחליטים.
בסופו של דבר, הנציבות מעוניינת לממן שני פרויקטים כאלה, גם יש לכם את הנתון הזה פה. זה הבאג'ט של הפרויקט או כמה הם שמים? של הפרויקט אחד, כן, לאחד. לא, בדרך כלל אם כתוב 4 עד 5, הם ישימו 10. אתה בא בקבוצה, אם אני מבינה את השאלה, אני אסביר ותגיד אם הבנתי נכון. אתה בא בקבוצה, בקבוצה, קודם, רגע, קודם כל, זה ראייה ובראייה כולם מקבלים 100%. אז זהו. אם זה היה innovation action, אז הייתי אומרת, אתה בא בקבוצה, חלק מהאקדמיה, חלק רשויות מוניציפליות וחלק חברות. כל אחד מקבל את מה שמגיע לו. חלק מקבלים 100% וחלק 70, בסוף אתם עושים את הסיכום. אבל פה אין בעיה, פה כולם 100%. פלוס תקורה אגב, זה 125%. זהו. השאיפה היא, כמו שאמרתי קודם, בעצם זה חוזר על עצמו. אופטימיזציה של התשתיות היא קריטית ליעילות מדלת לדלת. אנחנו רוצים גם לאנשים שמגיעים ממקום למקום וגם לסחורה במשלוחים, שיקח כמה שפחות זמן, שיהיה הכי יעיל, הכי זול, הכי חסכוני בפליטות. התשתית נתמכת מידע, כלומר צריך להסתמך פה על מידע שמגיע מכל הנקודות בדרך, ואת כל האמצעי תחבורה, כלי רכב שונים, סוגים שונים, באוויר, באוויר, בים וביבשה, הכל הולך. תחשבו למשל, אם עושים את זה בכמה ערים, יש ערים עם תעלות באמצע העיר, וזה דרך די טובה לתחבורה, רחפנים, מטוסים, מה שרוצים. התוצאות של הפרויקט הספציפי הזה מצופות לתרום לפחות לארבע מהאפשרויות הבאות. זו ההזדמנות שלי להגיד שאם כתוב לפחות לארבע, תשתדלו יותר. ארבע זה יהיה בסדר, אתם תהיו בסדר, אבל תשתדלו יותר כי אתם צריכים להיות יותר טובים מהמתחרים שלכם. אבל תעשו את זה גם טוב, לא על חשבון האיכות, כלומר, לתת תרומה משמעותית לפחות לארבע. התכנון שלכם צריך להוביל לרשת הובלה רב מודלית, מנוהלת ויעילה מדלת לדלת, עם פתרונות מאומתים לחילופי נתונים בכל מצב, בכל נקודה. זיהוי ופתרון מדויק של צווארי בקבוק ברשת, אם היה תאונה, אם יש הפסקת חשמל, אם יש שיטפון, שיפור הבטיחות, האבטחה, החוסן והביצועים. כל הדברים האלה, אני חושבת, ותקנו אותי, הם בעצם דברים שכבר אמרתי, שכבר אני חוזרת אליהם, והרבה פעמים זה ככה בכל הקורה, כלומר, אם מבינים את הרעיון, אם מבינים את ההקשר הכללי, כל השאר זה כבר פרטים, וכל השאר זה משהו שכבר עוזר לכם לחשוב, זה כבר בא בשבילכם. לחשוב על כלים ושירותים חדשים למיטוב הניידות והמטענים, בלי פקקים, זרימה שוטפת וצמצום לפחות 30% זמני האיחור וכמובן צמצום פליטות. כשמבקשים דבר כזה ואתם כותבים הצעה, דברו בצורה כמותית, תחשבו, תגידו בדיוק, ולא, יש לי פה פתרון מצוין, אני מסדרת את כל המערכת ו... יש לי מידע ונצמצם פליטות. בכמה, איך חישבתם, למה אני חושבת את זה, ובכמה נצמצם את זמני האיחור. היום אני מחכה למשלוח בדואר, כמה? חודש? זה ייקח שבועיים, כן, הייתי אופטימית. זה ייקח שבועיים, למה אתם חושבים שזה מה שיפתור לי את הצוואר בקבוק? תגידו ותסבירו ותהיו מדויקים. לא לתת כותרות בלי פירוט, לחשוב תמיד בלי, או איזה סיסמאות, לחשוב כמותית, לחשוב ולציין בדיוק איך תשיגו את המטרות. הסדרי פיקוח מעשיים, ניהול תחבורה, תמיכה עתידית בפעולות רגולטוריות ומדיניות. תמיד לחשוב על הרגולציה, תמיד לחשוב על מדיניות, תמיד לחשוב על האנשים שבסוף אתם צריכים את העזרה שלהם מלמעלה.
לא, פה הייתי. שוב, אני כנראה, זה חוזר על עצמו, ככה גם בנויים הקולות הקוראים, אבל רק צריך לשים לב. אם כתוב יצטרכו לכלול, אני לא זוכרת אם כתוב בדיוק בקול הקורא איך, אבל אני מניחה שכתוב את כל הסעיפים הבאים, ואם כתוב את כל הסעיפים הבאים, אז לכלול את כל הסעיפים הבאים ולא בערך ולא חלק, לשים לב לדברים האלה, כי על זה נופלים. אז אמרנו פיתוח מערכת מולטימודלית, ביצוע סימולציה, רכבים שיתופיים, תחבורה שיתופית, אזורים עירוניים וכפריים. זה ההזדמנות גם לקחת בחשבון תנאים סוציו-אקונומיים של המשתמשים השונים, וזה ההזדמנות לחשוב על מדינות שונות ואזורים שונים ותנאים סוציו-אקונומיים במקומות שונים באירופה, כולל מרכז ופריפריה בתוך מדינה ובין מדינות. יש תל אביב מול אילת? לא, זה לא, אילת היא מרכז בשל עצמה. אבל יש פריפריה גם בישראל, אפילו בישראל, ויש גרמניה מול מזרח אירופה, אז תחשבו על מדינות מזרח אירופה, תחשבו על סקנדינביה, תחשבו על דרום אירופה, בכל מקום האנשים ברמה סוציו-אקונומית אחרת, שלא לדבר על תרבות אחרת. לחשוב על הדברים האלה, תמיד לחשוב על, על, על האנשים במדינות השונות, וזה גם מזכיר לי להגיד שכשיש תקציב ותכננתם פרויקט ונראה לכם שתכננתם אותו מצוין, והוא עונה על כל הדרישות בקול הקורא, וכל השותפים אתם מכסים ומעולה, במקום 5 מיליון, יש לכם, אתם מבקשים 3 מיליון, זה מה שאתם צריכים. זה לא נותן לכם יתרון. לא לתת, לתת פרויקט זול יותר, זה לא נותן פה יתרון. אם יש תחום של תקציב, תשתדלו להיות בו. וזה רק אומר שתחשבו למשל על שיתוף או מחשבה על עוד אזורים באירופה, עוד מדינות, עוד אתרים להתייחס אליהם. אם צריך פיילוט, אז פיילוט, אבל גם לא, גם ברמת התכנון. לחשוב על התאמה לעוד אזורים, לעוד מקומות, לעוד אוכלוסיות, לחשוב על קבוצות אוכלוסייה שלא כללתם. לעשות את אותו דבר רחב יותר, זה יש לזה אימפקט גדול יותר וזה משמעותי יותר. כן. כל קורא נוסף שבחרתם להתמקד זה תשתיות ממש, שיפור התשתיות של התחבורה, של הפעילות, של ה-infrastructure performance, innovative digital tools, שימו לב, כלים דיגיטליים, זה מוקד פה, ופתרונות ל-monitor and improve the management and operation of transport infrastructure. פה זה כבר, אנחנו ממש מדברים על התשתיות, זה innovation action, כלומר, השאיפה היא להתמקד בפתרונות שהם כבר קרובים לשוק. אני הייתי, בלי להסתכל על, על התוכן, הייתי אומרת, יש פה קול קורא שמבקש לקחת תשתיות יחסית במצב פעיל, קיים, לא להמציא משהו חדש, אבל לדבר על השילוב ביניהם, לדבר על איך הן מדברות אחת עם השנייה, איך הן יוצרות איזושהי תשתית רחבה. עשרה. נכון. כן. כן. בסופו של דבר, זאת שאלת השאלות, מי מוביל את הפרויקט? אתם צריכים להחליט. וזה לגיטימי להגיד, אני פה יוזמת פרויקט, אני חושבת על קונספט, אני חושבת את מי, עם מי אני רוצה לעבוד, אבל בסוף אני לא יכולה להיות קואורדינטורית, כי אני אולי חברה קטנה ואני חדשה בתוכנית, וזה הכל בסדר, אבל זה לא פותר אתכם מהיכולת ליזום מאגד. בשלב מסוים אי אפשר יהיה לברוח מהשאלה הזאת,
צריך יהיה לחשוב בין השותפים, מי הכי מתאים להוביל, להיות הקואורדינטור, להיות... איזושהי מילה לגבי באמת בחירת קואורדינטור. אוקיי. זה לא יהיה מכאן, קואורדינטור הוא איש הקשר, רק ליישר קו, הוא איש הקשר בפני הנציבות, הוא מי שמנהל את הפרויקט בפועל, הוא אחראי גם לדווח, גם הוא בסוף זה שמעלה את ההצעה, הוא זה שלוקח אחריות על כל הפרויקט, הוא בסוף נמצא בקשר מול הנציבות, גם ברמת התוצרים של הפרויקט וגם ברמת התקציב, התקציב מגיע אליו והוא מחלק אותו לשותפים לפי התוכנית. הוא חלק מהקריטריונים של איזה פרויקט זוכה, כי מסתכלים מי הקואורדינטור. כולנו רוצים שהקואורדינטור יהיה איש מנוסה, מנוסה בהורייזן, שיודע מה, איך עושים את זה, שמוכן לעשות את זה, ושיש לו איזשהו גב כלכלי, הכי חשוב שלא יקרוס לנו באמצע ושלא יפשוט רגל, חלילה. אז זה באמת אתגר. מי שבפועל צריך לעשות את זה, קודם כל, חברות קטנות לא כל כך יכולות לעשות את זה, צריך איזשהו גב כלכלי, אבל כבר ראינו חברות קטנות שהצליחו ולקחו את זה על עצמם ומעולה. אם אתם יושבים, אף אחד לא מתנדב, ויושבים וחושבים, מי שיכול לעשות את זה, א', גופים גדולים, אקדמיה, אוניברסיטאות, גם אוניברסיטאות בארץ, יכולות לתת איזשהו גב, גם של תמיכה טכנית, מרשות המחקר. אפקה יכולה? איפה? אולי אפקה יכולה? מכללות, אני חושבת שצריכות לקחת על עצמם את היכולת הזאת. אני חושבת שזה יכול להיות, ברגע שלוקחים את ברגע שמחליטים שיכולים ולוקחים את האחריות הזאת, ויכולים יותר בקלות ליזום פרויקטים. מה? כן. לדעתי, מישהו שבאמת יכול לעשות את זה, הוא חייב להיות מאוד מאוד אינדיקייטד לרעיון עצמו של המשנה. נכון. לא רק יכול להיות פיזית לנהל את הפרויקט, גם בעצם להיות מוביל בתחום, מוביל ברעיון, ואז סביבו מאבדים את ה... האידיאל? האידיאל שהקואורדינטור יהיה מישהו ליבת הרעיון, בליבת הפעילות, אבל זה יכול להיות גם מישהו שעובד צמוד אליו, וזה בסדר, יש לזה אגב מימון מהנציבות, כלומר אתם יכולים להגיד אני בן אדם מאוד עסוק, אני לא יכול, ברור, יהיה מימון לנציבות עבור זה, ואתה תזכור את הבן אדם היהודי שישב על זה אם צריך במשרה מלאה. אז זה הרעיון, הרבה פעמים אקדמיות יותר אולי יכולות, ואני חושבת, אנחנו חושבים שכדאי מאוד לאקדמיות בישראל לפתח את היכולות האלה, הן עושות את זה, אבל צריכות לעשות את זה עוד. חברות יותר גדולות, יש חברות שעושות את זה, וגם ראינו חברות קטנות, אבל באמת זה מישהו שהוא מאוד מאוד, כמו שאמרת, dedicated, וצריך לזכור שהקואורדינטור הוא זה שמוביל לכיוון שהוא חושב שהוא נכון. כלומר, אתם יכולים להיות עם טכנולוגיה מצוינת ומומחים עולמיים בתחום שלכם, וזה מעולה. אבל אם הקואורדינטור לא יכוון את הפרויקט למצב שהוא יהיה חדשני וייחודי ותחרותי, אז מה לעשות? זה לא אתם ולא עשיתם את העבודה. אז הקואורדינטור קובע איזה פרויקט יהיה בסוף. וזה אמור להיות תמריץ למי שיכול לקחת את זה על עצמו. כן. אני לא יודעת. מה שאתם רוצים. אתם רוצים בסוף? לא אכפת לי. בסדר. אסף יסתדר. לעבור קודם על הקורות ואחרי זה לקחת שאלות? טוב, בוא נעבור על זה מהר. בוא נגיד ככה. אני חושבת שהשאלות הן חשובות וטובות. אני חושבת שבסוף לקרוא את הקול הקורא אתם לא צריכים אותי ולא אותנו באופן כללי. והמידע שאסף ייתן הוא באמת יותר חשוב על איך מוצאים שותפים. אז מבחינתי, אם אתם רוצים, אני עוברת מהר על הקולות הקוראים. אני אגיע לאיך אנחנו יכולים לעזור, ואסף ימשיך אותי, נכון? אז דיברנו על תשתיות, מה התוצאות הצפויות. אגב, את כל המידע שאני פה שמתי על המצגת, יש לכם בקבצים שאנחנו שלחנו. אין פה שום דבר, לא המצאתי שום דבר חדש. ויש את זה בקול הקורא המלא, ומי שרוצה, אנחנו נקרא ביחד את כל הקולות הקוראים האלה. שימו לב שיש פה פיילוטים, למשל, כי אנחנו כבר ב-Innovation Action. שימו לב שיש פה תכנון עם כל המאפיינים שצריך.
הם נותנים דוגמאות, אם אתם תביאו עוד דוגמאות זה יהיה מעולה. כל אמצעי התחבורה, אמרנו אוויר, ים ויבשה, והדיון הקטן קודם על, על שדה תעופה בתוך העיר ממש מתחבר פה יפה. וזה הקול הקורא השלישי שדיברנו. פה אנחנו כבר ממש מדברים על, על הממשל ועל המדיניות, ואיך הפוליטיקאים יכולים לעזור או לא יכולים לפגוע, או יכולים לא לפגוע בתכנון תחבורה כזה. Research and Innovation Action, 3 מיליון, פרויקט אחד פה, כי באמת יש פה צורך או רצון לייצר איזשהו מסמך או, או איזשהו תכנון ש... אחד ודי. כן. זה ריה, כי יש פה תכנון שאולי שייך לתחומי מדעי החברה, אבל זה לחלוטין מדע, כלומר מחקר מדעי. רק אחד. זה קורה, ולכן אסף קודם אמר לכם, תראו, יש פה שלושה, כי שלושה זה נחשב הרבה. אנחנו מדברים על רגולציה, על מדיניות, הבנה של ההשפעות של ממשלה, של מדיניות, תמריצים שונים מכל הכיוונים לכל אחד מהשחקנים בדרך, אם אנחנו רוצים להגיע למצב מסוים, תכנון של שימושי קרקע ותכנון מרחבי, איך מעודדים את האזרחים לעשות שימוש אולי בתחבורה הציבורית שאנחנו רוצים, יתרונות של שותפות ציבורית באמצעי תחבורה שונים, שכונה, עיר, הכל נכנס פה, ניתוח השפעה של פוליטיקאים. כן, אני מדלגת, על הכל אפשר יהיה לקרוא גם בקבצים שאנחנו נתנו וגם בקולות הקוראים השלמים. ואלה הקולות הקוראים הקטנים, אז אני בכלל אדלג, כלומר לא הקטנים, מתוך העשרה ופחות בחרתם, אבל מה שתרצו, אני אתמקד. אני רוצה להגיד שלושה דברים, וגם תחיל אמרה נכון מאוד, שלושה קריטריונים מרכזיים לשפוט כל פרויקט. אקסלנס, החדשנות, הסיפור, כמה אתם חדשניים ותחרותיים, ו-state of the art כאלה. בקונספט שלכם, כמובן, איך המאגד שאתם בונים, וכל השחקנים בו בדיוק משלימים, והם... הכי הכי מתאימים, וכל אחד פה יוצר סינרגיה, ואתם עובדים יחד ולא במקביל. אימפקט, זה מאוד מאוד חשוב, איזה אימפקט אתם נותנים, איך אתם משנים את העולם, איך התחבורה, עולמנו יהיה אחר, כשהתחבורה תהיה מתוכננת טוב יותר, לפי הקונספטים שלכם. ואיך אתם עושים את זה בפועל? Quality and efficiency of the implementation, מי עושה מה, מתי, בתרשים מסודר, מי מחכה למידע, ממי, מי אוסף את המידע, איך אתם, שוב, איך אתם עובדים יחד בצורה מתואמת ומסודרת בשביל להשיג את היעדים. אמרנו, לכל אחד יש דדליין משלו, בערך 4 חודשים עד שמקבלים תשובות, ואז נערכים ללחתום על הסכם מול השותפים. באופן כללי אמרתי את זה, שני אתגרים גדולים לפניכם, אחד זה לבחור את הקול הקורא המתאים, והשני זה למצוא ולהתארגן במאגד ועם שותפים. תעשו את זה במקביל, תסתכלו, תראו לאן זה זורם, תחשבו על השותפים שאתם כבר מכירים, אסף ידבר על זה עוד רגע יותר, אבל הקשרים האישיים שלכם בסוף זה תמיד עובד הכי טוב. איך אנחנו יכולים לעזור? אם אתם חברה, חברה, רק תאגיד תעשייתי, לצערי, אבל זה המצב, רשות החדשנות תיתן לכם תמיכה אם אתם תזכרו או תשתמשו בשירותים של יועץ פרטי. אם אתם לוקחים יועץ ואתם צריכים כמובן לשלם עבור זה, רשות החדשנות תשלם לכם החזר הוצאות. אם אתם שותפים במאגד, 75% תמיכה. אם אתם שותפים במאגד ואתם משלמים עד 40,000 שקל ליועץ, ואם אתם רוצים להיות קואורדינטורים, עד 80,000 שקל ליועץ, ומותר לעשות את זה פעמיים אתם שותפים, ושלוש פעמים אתם קואורדינטורים. את אותו סכום אפשר גם לקבל החזר אם אתם משתמשים בו בשביל לטוס לאירופה, לפגוש את השותפים שלכם, לשבת לתכנן את המאגד, או לאירוע חיפוש שותפים. התנאי היחיד שיש לנו, זה שבסוף תגישו, כלומר להגיד נסעתי לאירופה, חיפשתי שותפים ולא צלח, זה קורה, אנחנו יודעים, אבל אנחנו נרצה, ניתן לכם את התמיכה רק אם תוכיחו לנו שהגשתם, ולכן הבקשה לתמיכה מגיעה רק אחרי שהגשתם לאירופה. רד טים,
יש לרשות החדשנות צוות גדול של בודקים מקצועיים שעוזרים לרשות בכל מיני עניינים מקצועיים. אנחנו נוכל לתאם, אם אתם תשלחו לנו את ההצעה המלאה שלכם, חודש, ואני יודעת שזה קשה, לפחות חודש לפני הדדליין, תשלחו לנו הצעה מלאה כולל תקציב, אנחנו נשמח להעביר אותה לבודק שמבין בתחום, שמנוסה, שייתן לך, שיקרא את ההצעה, שייתן לכם את ההערות שלו, את חוות הדעת שלו, בשביל שתתקנו. זה לוקח, או תשפרו, זה לוקח הרבה זמן גם לנו למצוא את הבודק המתאים, לוודא שיש לו זמן, הוא צריך לקרוא את זה לעומק ולא מהר, והוא צריך להחזיר לכם בזמן, כי גם אתם כנראה תצטרכו לקרוא לעומק את מה שהוא כותב, ולשנות ולשפר. ולכן, ולכן חודש, חודש לפני הדדליין, וזה קשוח. אני חושבת שזהו. כל הדברים האלה, אסף יראה לכם עוד רגע. ננצל... אין? אחלה. יש שאלה? שנייה. שי, דבר ל... חגית, רציתי לשאול אם יש פרויקטים שמעניינים למשל את המדינה, האם הם יכולים להוציא איזשהו מכתב תמיכה לחוקר? האם האיחוד מתחשב בדברים האלה? תודה רבה עוד פעם. אני שמח להציג את אסף אהרון, שהוא מנהל תוכניות ב-ISERD, ספציפית אנרגיה, אקלים וסביבה. בעבר הוא היה מנהל הסניף במערך השטח של הסוכנות לעסקים קטנים ובינוניים, והוא גם אחד הפסיליטייטורס בשולחנות העגולים בהמשך. אז אסף, הבמה שלך. אז בעצם חגית דיברה עד עכשיו על האתגר הראשון שיש למי שרוצה לגשת לתוכנית, וזה לחפש קולות קוראים. האמת שגם אני אגע בזה קצת, כי אני רוצה להראות יותר את ההנדזון, איפה מוצאים דברים, ואיך מגיעים לכל הדברים, וכמובן שאת הכל אפשר גם אחרי זה לשאול אותנו. לשם זה אנחנו קיימים ב-ISERD, ולכן אני רוצה להראות את זה. אז אני אחבר את המצגת שלי למצגת שחגית הראתה, ובעצם היא דיברה על מסלול 37, הוא נמצא באתר רשות החדשנות, אם תרצו אני יכול לשלוח את כל הכישורים אחרי זה של מה שאני מראה עכשיו. חגית הסבירה על המסלול ולכן אני לא אתעכב על זה. אני כן רוצה להגיע, בעצם אני רוצה לדבר על חיפוש שותפים. אז בעצם זה אתגר נוסף, כולם ראו פה, וחבל שאסף, אולי אסף היה צריך טיפה גם לדבר על איך מצאו את השותפים, איך הם התגלגלו בכלל להגיש להורייזן. אני חושב שבדרך כלל האתגר הוא למצוא את המאגד הראשון, כי ראיתם, אחרי זה הם הגישו עוד פעם ועוד פעם, וכנראה שהשותפים הם די, חלקם נשארים ביחד. וזה משהו שאנחנו רואים הרבה בהורייזן, ולכן, אז בעצם איך מוצאים שותפים? אז יש מספר דרכים,
אנחנו לא מבטיחים שאחד מהם זה שיטת הקסם למצוא שותפים. אנחנו בגלל זה נותנים פה את המגוון דרכים כפי שאנחנו מכירים. אז הדרך הראשונה היא, כמו שחגית, אני חושב, אמרה, תחשבו מי נמצא, מי הקולגות שלכם, אם זה חברה, אז מי זה לקוחות, ספקים, שנמצאים בחול, וגם בארץ, האמת, כי אפשר גם להתחיל בארץ. יכול להיות שיש גם מישהו מנוסה בארץ שהגיש, ולכן להתחבר אליו יוצר איזשהו ערך שיכול לתת ערך למאגד שמחפש שותפים. אז בעצם, המעגל הראשון, וזה מאוד חשוב, אני רוצה רק להראות את שנייה לגבי העלונים, כי אני רוצה להגיע לדרך השנייה שבה אני מחפש שותפים מפה. ולכן פתחתי את כל הטאבים, כי אני לא רוצה שום דבר ייטען. אז בעצם זה מתוך אתר ISERD. וכמו שאתם רואים, יש לנו כל אחד כזה זה אלון. אוקיי? אנחנו מדברים על קולות קוראים היום מפה, מהנושא הזה. אוקיי? את כל הקולות הקוראים אפשר למצוא באתר. כשאני פותח ואני לא אפתח כי אני לא רוצה להתעכב על זה, אז אני מגיע לאלון. אני ספציפית התעכבתי על הקול הקורא שאני עומד להציג בשולחן שלי. קולות קוראים שעולים לאתר, הם פה כבר בהייפרלינק, והם לוקחים אותנו לאתר הנציבות. עכשיו, למה אנחנו עושים את העלונים? רק לתת לכם תמונה, מושג על מה מדובר. תסתכלו, התוכנית כוללת 500 עמודים. אז בגלל זה אנחנו שמים את הכל בעלונים, מביאים אלון ששם את זה בחמישה עמודים, נותנים את הכותרות, נותנים את המידע החשוב, מתי תאריך ההגשה, מה ה-TRL, כמה כסף יש לכל פרויקט וכמה פרויקטים יתמכו. אוקיי? וממנו אתם יכולים להגיע ספציפית לכל הקורא שמעניין אתכם. אם בכל זאת אתם רוצים לראות את התוכנית המלאה וצריך, כי אם אתם באים להגיש, אז צריך לקרוא גם את הרקע, זה מאוד חשוב. אז יש פה גם את התוכניות המלאות, שמנו אותם כאן. בסדר? ואז יפתח לכם את ה-PDF הגדול עם כל הקולות, ושווה לקרוא את הרקע לכל דסטיניישן, ושווה לקרוא את המטרות האסטרטגיות של הנציבות האירופית, כי זה מתחבר. כשאני מגיע לפה, בהנחה שיש הייפרלינק, ואין פה כרגע הייפרלינק, כי זה לא עלה ובדקתי, אז הלכתי לכל קורא שהוא בערך באותו נושא, ומאותו דסטיניישן, אבל הוא כבר עלה כי הוא ל-2023. אוקיי, אז בחרתי משהו דומה, ככה זה נראה כשזה נפתח באתר הנציבות, אוקיי? ואם אני גולל, אז יש פה פרטנר סרצ'. זה דווקא כן ניתן מחדש, אני לא יודע למה. וזה פותח את זה. ופה אתם יכולים לפרסם את עצמכם, ולראות מי פרסם, וראו כי פלא מי כאן מופיעים, ראת אילת. אז גם הם פה. כנראה שיש סיבה למה, כי כאן אנשים מפרסמים את עצמם, זה עוד דרך למצוא שותפים, זה לא מבטיח ב-100% מאגד, אבל זה דרך. אתם יכולים לפרסם את עצמכם, אתם יכולים לפנות, יהיו פה גם הרבה יועצים, אני יודע, אבל שמעתי גם מכמה וכמה לקוחות שפרסמו פה, נגיד הם היו איזה SME, אז כן, יש, כן הייתה פנייה, כן יצר חיבורים, שווה לנסות. דרך נוספת, היא דרך הקורדיס. זה עוד פלטפורמה של הנציבות האירופית. היא בעצם, לשם כל התוצאות, לשם כל הדוחות הולכים. כל אחד כזה, אני כבר עשיתי פה את הפילטור, אני אשמח לשלוח את זה עם הפילטור, למי שרוצה. אוקיי? כל אחד כזה זה מאגד. כל אחד כזה זה מאגד. אגב, לחוקרים, לדעתי, יש פה המון מידע שימושי. כבר יצא לי לדבר עם כמה חוקרים, שרק בעצם זה שהראיתי להם את זה, והם עכשיו חוקרים איזשהו נושא, היה לי מישהו שהתעסק בתחבורה בנושא של פלטונינג. ופתאום הוא ראה פה את הפרויקט המלא, והוא רואה שיש דוחות, הוא אומר, וואלה, כמה מידע יש פה. יש לי הרבה מה לעשות עם זה. לא יודע אם מישהו יודע מה זה פלטונינג, אני למדתי על זה, וזה ממש מגניב, זה מסעית אחת שגוררת אחריה עוד הרבה אחרים, ובעצם מייתר את הצורך של הנהגים מאחורה לנהוג ברכב. ממש מגניב. אז בעצם, זה דוגמה למאגד כזה, והלכתי פה למאגד שאלת סליחה, אסף, אבל רציתי להראות משהו שהוא ממש, יש לכם פה דוגמה חיה, אוקיי? ככה נראה כל דף כזה, יש פה איזשהו רקע על כל מאגד כזה, יש פה מי הקורדינטור, יש פה מי השותפים, עיריית אילת לדוגמה, אוקיי? הרעיון הוא שאתם נכנסים לכזה דבר, אתם כבר יודעים מי הקורדינטור, אתם יכולים לפנות לקורדינטור כזה, אתם יכולים לפנות לשותפים פה ולנסות דרכם להגיע למאגד, כי הם כבר השתתפו, כי כבר יש להם ניסיון, וזה דרך טובה לנסות לייצר. עוד פעם, עוד דרך.
לא מבטיח ב-100% שום דבר, אבל דורש עבודה. אז אפשר דרך כאן, אפשר דרך הפרטנר סרצ', כדאי מאוד דרך הקשרים האישיים. הדרך האחרונה שאני רוצה להראות, זה דרך זה. אז אנחנו מציעים למי שמחפש ומי שניסה גם את הדרכים האחרות, גם את הדרך הזאת. זה בעצם איזשהו טמפלט שאנחנו משתמשים בו, אנחנו מעבירים אותו לכם, אתם ממלאים one pager כזה, ואנחנו מפיצים אותו לרשת של המקבילים שלנו באירופה. גם, ואנחנו מקבלים כאלה מדי פעם בעצמנו. בכנות, נדיר שאנחנו מקבלים קורדינטור. כשאנחנו מקבלים קורדינטור, אנחנו בדרך כלל מוציאים את זה הכי מהר שאנחנו יכולים, כי בדרך כלל קופצים על זה. אבל אנחנו מקבלים הרבה מאוד של חיפוש שותפים. אגב, אנחנו מתכננים גם כנראה להעלות את מה שאנחנו מקבלים לאתר, שיהיה זמין למי שאחרים, שמחפשים רק שותפים ולאו דווקא קורדינטורים. וזה עוד דרך. אז מניתי 4 דרכים, קשרים אישיים, פרטנר סרצ' באתר הנציבות, קורדיס, הפלטפורמה שיש בה את כל המידע על כל מיני מאגדים שרצים, והדרך הזאת. יש עוד כל מיני דרכים אחרות, אנחנו הרבה פעמים שמחים להסביר, זה לא השיחה היחידה, אני מקווה, מי שרוצה להגיש, מי שירצה להגיש, אני אשמח מאוד לדבר ולהסביר לו עוד איך למצוא, ויש לנו עוד כל מיני דרכים אחרות, כל מיני כאלה שאנחנו נמצאים איתם בקשר, שאנחנו יכולים לנסות דרכם לפתוח דלתות. אבל זה דורש הרבה עבודה, ונירה הראשון שיגיד את זה. אני רוצה להוסיף על זה, אנחנו במרכז, יש לנו של 1,300 אנשים בתחום של תחבורה חכמה, שמגיעים גם מהתעשייה, גם מהמגזר הציבורי וגם מהאקדמיה. אז אנחנו גם יכולים לעזור, אם אתם יודעים מה אתם מחפשים. ועוד דבר, באתר שלנו יש דאטאבייס של 124 חוקרים מהאקדמיה, שאפשר לעשות שם חיפוש לפי קיוורד לשיתוף פעולה. זה רק ישראל. יש לנו קצת קשרים גם בחול שהתעניינו בנו. אז אתם יכולים גם לשאול אותנו. אוקיי, יש שאלות גם לחגית אולי עדיין? טוב, כן, שאלה, רגע. ההערה שלי היא שתחבורה זה לא דבר אחד. לתחבורה ותכנון תחבורה יש פנים שונות. חלקם פיזי, חלקם אנושי, חלקם פסיכולוגי, חלקם תחבורתי, חלקם סביבתי וכן הלאה. לכן אנחנו צריכים כל אחד להיות אסטרטג של מידע. אסטרטג של מידע עם נקודה חזקה מאוד בתחום של תחבורה והיישומים שלה. אני יכול להגיד לכם שגיאוקרטוגרפיה, שהיא החברה שלי, אנחנו עוסקים בתחבורה המון. אני חושב מהרגע הראשון שתחבורה מודרנית נכנסה במדינת ישראל, מגוון מאוד, ואני בטוח שכל אחד מכם יש לו איזושהי נקודה חזקה, ואני יכול להמשיך ולהשוויץ אם אתם רוצים. יש לי לפחות 10 דוגמאות של עבודות גדולות שאנחנו עושים בעולם, מפני שאנחנו יודעים לעשות דברים כאסטרטג של מידע. תכננתי את הקניון ברבת עמון, בית חרושת למכוניות בקזחסטן, בית אבות בפולין, אצטרה, אצטרה. אני יכול למנות לכם רבים. לכן כל אחד צריך לדעת איפה בעצם הבסיס של הידע שלו שיכול לתרום, במקרה הזה, לתחבורה. אבל שוב, תחבורה היא דבר מאוד מאוד מגוון. תודה. אוקיי, רק רגע, חגית, יש לך משהו להוסיף? כן.
אני רוצה, כי נזכרתי עכשיו, אמרת רבת המון, אז נזכרתי גם באמירה קודם על עקבה. זו הזדמנות שלי להגיד ששיתוף פעולה בינלאומי יכול להיות תמיד גם מחוץ למדינות שהראיתי קודם ששותפות בהורייזן. אני חושבת ששיתוף של תכנון כזה אזורי, אילת עקבה, הוא יכול לתת יתרון מאוד גדול כשמדברים על בעיות כאלה של אזוריות ותכנוניות. כשמבקשים לשתף עוד, להכניס למאגד עוד שותף שהוא מחוץ למדינות האלה, רק צריך לשים לב שא' הוא יהיה מעבר למאגד הבסיסי של שלושה שותפים משלוש מדינות שונות, כלומר יהיו שלוש מדינות שהן חברות בתוכנית, וצריך לשים לב למימון, כלומר האם הוא מביא, הוא צריך להביא את המימון של עצמו ורק מותר לו להשתתף, או שהנציבות האירופית תשלם עבורו. באופן כללי, אם אתם חושבים על ירדן, אז ירדן לדעתי יכולה לקבל מימון מהנציבות האירופית, והכלל אצבע הוא מדינות עשירות מביאות מהבית ועניות מקבלות מהנציבות. אז רק הזכרתי, כן. כן, ואז אם אתה כבר מזכיר ארצות הברית, אז אני אומרת שצריך, גם אם יש שותפים מחוץ לאירופה, צריך תמיד לזכור שהתוכנית היא אירופאית, המיקוד הוא אירופה, מומחים מארצות הברית זה מעולה, בתנאי שהם מביאים את ההתמחות שלהם לטובת אירופה ולטובת האזור הזה, וזה לא הולך הפוך. בארצות הברית לא יקבלו מימון, שיביאו מהבית. יש להם. כן, יש עוד מדינות בתהליך, אבל כן. אז אני מנסה להזכיר לכם מה הולך להיות הלאה. בקרוב צהריים אתם תתכנסו לידי שלושה שולחנות עגולים, שלושה נושאים שחגית הזכירה. הייתי רוצה לראות אם יש כאן הלגות יש כאן. הקול הקורא הראשון, Improved Transport Infrastructure Performance וכו. מי נראה לו שזה הנושא שתפור עליו? אני מנסה להעריך סדרי גודל, אוקיי. נושא מספר 2, Optimizing Multimodal Network and Traffic Management. נדמה לי שזה הראשון שאת הצגת. לא, זה השני שהצגת. Optimizing Multimodal Network and Traffic Management. מי בכיוון הזה? אוקיי. וכמה מכם מעוניינים בנושא השלישי, Policies and Governments Shaping the Future of Transport? אוקיי, אז יש כאן התפלגות אחידה. אז אני מציע שהקול הקורא הראשון, אחרי ארוחת הצהריים, אתם תחזרו לפה, זה נקרא חדר 301. לגבי הקול הקורא השני, אני מציע שאתם תגיעו אל מרכז החדשנות. נוכל להראות לכם איפה זה נמצא, אבל בגדול, אתם יוצאים מהבניין למטה, יש גרם מדרגות חיצוני, ושמוביל אתכם לשם. והקבוצה השלישית, הקול הקורא השלישי, בחדר ישיבות הדר שנמצא בקומה הזאת, בהמשך המסדרון כאן, לא רחוק מאיפה שמוגשת ארוחת הצהריים. אם יש במקרה מישהו שלא מוצא את עצמו, לא פה, לא פה ולא פה, תחייה כאן, תוכל לעזור לכם למצוא את עצמכם אולי סביב נושאים אחרים. אוקיי, אז כאן תם החלק הראשון, יש לנו עוד קצת זמן, באחד אנחנו מתחילים עם ארוחת הצהריים, בשתיים אנחנו חייבים לסיים ולגשת אל השולחנות העגולים.